אז בסרטונים הקודמים הסברנו למה בדיוק אנחנו צריכים משיח, והבנו שהנבואות בתנ"ך הן אלו שמצביעות על אותו משיח. עכשיו נשאר לנו רק לענות על השאלה, מי זה יכול להיות? שוב אנחנו צריכים לחזור לספר בראשית, לאדם וחווה, אבל הפעם מצטרפת לנו דמות נוספת. בפתיחה של פרק ג' אנחנו פוגשים בפעם הראשונה דמות של נחש. מהטקסט אנחנו מבינים שהנחש מסוכן וערמומי, ושהמטרה שלו היא לגרום לאדם וחווה ללכת נגד מה שאלוהים ביקש מהם. הנחש הערמומי מפתה את חווה לאכול מהעץ האסור, ובסוף קרה הדבר הכי גרוע שיכול היה לקרות. חווה ואחרי זה גם אדם מתעלמים ממה שאלוהים אמר להם ואוכלים מהפרי האסור. זה מה שנקרא בעברית פשוטה החטא הראשון. וזה גם מה שגורם לבני האדם, גם היום, להיות מנותקים מאלוהים. אלוהים ראה את מה שקרה והחליט להעניש את אדם, את חווה ואת הנחש. אבל זה לא נגמר שם. אלוהים פתאום מבטיח עוד משהו מעניין. הוא מבטיח שבעתיד איזשהו צאצא של חווה יגיע, ימחוץ את הראש של הנחש, ובעצם ישמיד את המקור הזה שגרם לניתוק של בני האדם מאלוהים. אוקיי, אז זו הנבואה, אבל מי יגשים אותה? התנ"ך לא אומר לנו את זה ישר על ההתחלה, אלא לאט לאט מצמצם לנו את האפשרויות. בהתחלה אנחנו יודעים שאמור להגיע דרך אברהם, יצחק ויעקב. אחרי זה אנחנו רואים שהוא צריך להיות חלק משבט יהודה, ובסוף אנחנו מגלים כי הוא חייב להיות גם צאצא של דוד המלך. אבל ספר התנ"ך מסתיים ועדיין אין שום מושג מי זה שיבוא לנצח את הנחש. אז בסופו של דבר הנבואה לא התגשמה? וואלה, התגשמה גם התגשמה. כמה מאות שנים אחרי סיומו של ספר התנ"ך, מציג לנו ספר הברית החדשה דמות מרתקת. הספר מתאר לנו אדם יהודי בשם ישוע, וכבר בהתחלה אנחנו מגלים שהוא באמת צאצא של אברהם, יהודה ודוד המלך. סבבה, אז איך הוא בדיוק מגשים את הנבואה? מה, הוא פשוט בא ויורה לנחש בראש? לא ממש. הניצחון שלו היה קצת יותר מורכב ויוצא דופן ממה שאנחנו היינו מדמיינים. אנחנו היינו אמורים לשלם על חטאים שלנו, אבל הוא בא ושילם במקומנו את המחיר. במילים אחרות, הוא מת, כדי שאנחנו לא נצטרך לקבל את עונש המוות בעצמנו. אז אם הוא מת, איך הוא בדיוק ניצח? תודה לאל, הסיפור שלנו לא מסתיים שם. 3 ימים אחרי שמת והיה בקבר, הוא קם לתחייה. אוקיי, אז אפילו אם הוא קם לתחייה, איפה פה הניצחון על הנחש? הנחש פיתה את אדם וחווה, ומאז נכנסו לעולם החטא, המוות והניתוק מאלוהים. העובדה שישוע קם מן המתים, הוכיחה שהוא ניצח את החטא והמוות. הוא נתן לנו את האפשרות והדרך לחזור לאלוהים, ובעצם גם גבר על התוכנית הזדונית של הנחש. שמע, הכל נשמע טוב ויפה, אבל בתכלס, איך אתה יכול לדעת שזה דווקא ישוע? וואלה, אתה צודק. רק מהנבואה הזו קשה להוכיח שישוע הוא זרע האישה. אבל בסרטונים הבאים שלנו נדבר על קטעים נוספים בתנ"ך שמוכיחים שישוע, כן, ישוע, הוא המשיח שהתנ"ך מדבר עליו.